אני חושב שלמען האמת טיקו שיקף במשחק הזה, אפילו התבקש, אבל אתה יודע, תמיד לחזור בשנייה האחרונה, לא בדקה האחרונה, בשנייה האחרונה. אני חושב שזה הגיע לנו, אולי רק בגלל ההקרבה והאמונה של השחקנים. לא היה כדורגל היום גדול, כדורים ארוכים, היה מלחמה, לא כדורגל. אפשר להבין את המצב של הפועל חיפה. גם אנחנו מאוד מאוד רוצים נקודות, להתפתח משחק כזה לא טוב. ואני לוקח מהמשחק הזה את הנקודה, את האמונה שאפשר גם בשניות האחרונות לבוא ולא להפסיד. ואני שמח במיוחד בשביל האוהדים שלא הפסדנו דרבי שני. באמת, בסך הכל, כל התקופה שלי יצא לנו פעם אחת להפסיד בדרבי, זה היה הקודם. ובהחלט לא רצינו היום, זה מאוד חשוב, אני יודע, חוץ מהנקודות גם לכולם. לכן נסתפק בזה. אני חושב שהמערך שלנו מלכתחילה, אתה אומר, היה מאוד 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 התקפי. זאת אומרת, אם אנחנו משחקים עם שני חלוצים באמצע, ובצד אחד תורג'מן שהוא חלוץ, ובצד השני אסמאעיל, וגולס על יד הקשר האחורי, אז אני לא מכיר קבוצה יותר התקפית, אבל בפועל יש גם יריב. ביריב, החצי הראשון, היריב מאוד מאוד הקשה, צמצם שטחים, לא אפשר לנו. ואחר כך אנחנו בסוף, במקום להכניס, הכי טבעי במקום משום מה, היה להכניס את איציק כדי שיהיה לנו עוד שחקן הגנה, אז הכנסנו גם את שובל. כדורגל אתה צריך סבלנות, והיום ראינו שבסבלנות אפשר גם בשנייה האחרונה לתת גול, ואני שמח שדניאל נתן. דניאל רואים בכל נגיעה שלו שהוא יודע לשחק כדורגל, אבל מה לעשות כשהוא בא והוא נפצע בהתחלה ורואים שהוא לא חד מספיק, לכן הוא משתלב דקות, אבל רואים שכל נגיעה שלו בכדור, שהוא יודע לשחק כדור. מסכים לחלוטין, אני חושב שהסיבה העיקרית היא שהשחקנים, זה בבירור, אתה יכול לראות שאיבדו ביטחון, מתקשים לעשות פעולות אלמנטריות, במיוחד בהתקפה, במקום להניע את הכדור בפשטות, במקום לשחק בשקט, אנחנו משחקים ארוך, מה שלא מתאים לנו ולא מתאים לסגנון. אני חושב שזה רק עניין של ביטחון. צריך לזכור שגם בתקופה האחרונה שהיינו יותר טובים, להפסיד להפועל תל אביב בבית בצורה כזאת, ולהפסיד שוב בדרבי, הקבוצה משחקת תחת לחץ מאוד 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 גדול. ואם אתה תסתכל פנימה, אז אתה תראה שיש לנו שחקנים מאוד מאוד צעירים, שהלחץ הזה משפיע עליהם, בלי ספק. היו איזה 3-4 שלא התחילו, כולם חשבו שהם לא ישחקו. אני חושב שבתקופה הזו, גם כל מה שקשור לפציעות, זה עניין מנטלי, ואני חוזר למה שאתה אמרת. בתקופות כאלה שהכל לחוץ, אז אנחנו רואים יותר שחקנים צעירים שהם נפצעים, וזה קשה להם, לכן צריך לתמוך בהם, להמשיך לתת להם. עובדה שכולם היו, ואני לא רואה שמישהו פצוע היום. חוץ מאלה שמושבתים לתקופה ארוכה. אני מדבר על תמיר ועל טלב ועל האנשים האלה. מילה על הגביע, פול כפר סבא, יום רביעי. תשמע, אני חושב שבאמת, כמו שאנחנו נראים, אנחנו צריכים להתייחס לכל משחק בצורה הכי טובה, כי לשחק בכפר סבא זה יהיה קשה, ואני מקווה שאנחנו נדע לבוא מוכנים. היום, בכל מקרה, אי אפשר היה לבוא לבטענות השחקנים, כל מה שקשור לרצון, להתלהבות, כל הדברים האלה. אבל אנחנו צריכים לשחק יותר טוב, זה אני מסכים. It was a very difficult game. Okay, it's derby, and we know before that it will be very difficult, and a lot of fouls and but okay, in the end we need to be happy because we scored in the last seconds, and I'm also happy because of us that we scored the goal, and in the end we need to be satisfied because, like I said before, we scored in the last second, so I think that this one point will be good for the next game. I don't think so it's lucky goal because, you know, last 10 minutes we make a lot of press, and also before this goal we lost one very good chance, so I think that we deserve this goal in the end. You know, we have a lot of problems. We have a lot of injury players, and we have a lot of young players, and it's normal, you know, after five or six games to play one bad game. Okay, it's not okay because we lost, you know, but it's normal, you know, this is football, and I hope it will be better. You know, we have 7 games more cup, and we need to go game by game to give everything, and I promise that we will try to do everything to make this season good.